אחת מהמלאכות האסורות בשבת, ויתקן מנה, ויתקן כלי, תקן אותו כמו שהוא בונה איזה כלי. הרמב"ן כותב, הרמב"ן והרשב"א במסכת שבת חוף ב', אומרים שמה גמרא במצא כ"ב כתוב, אה בניין וסתירה בכלים. בניין וסתירה שייך לבניינים, אבל בכלים זה שייך. אומר, מה פירושו? דווקא כשהוא לא עושה כלי, מתחילתו, מייצר כלי. אבל המדובר במנורה, למשל, היה בה חוליות חוליות, ושלשלת מחברת את החוליות. נפלה, נתפרקו החוליות. מעמיד אותה, על ידי השלשלת זוכב, שהחוליות מתחברות ביחד. אומר, זה בזה אסור. למה? אבל מישהו מתקן אותה, הייתה מפורקת, לא יכול לעבוד בה. עכשיו הוא מעמיד אותה על בוריה. אומר, כל כלי שיצא מתחת ידי האומן, שכל אחד ויחיד יכול להשתמש, לעשות אותו, זה לא נקרא מתקן מנה. מתקן מנה, אומן צריך לעשות אותו, כלי. אבל זה היה כלי, האומן יצא מתחת ידו כלי, אלא התפרק. כל אידיוט יכול לעשות את זה. וזה לא שייך מתקן מנה. זה הרמב"ן והרשב"א. הרצב"א והמאירי, כולם כתבו את הדברים האלה. כלל, כלל גדול. עכשיו, דנו האחרונים, אדם שיש לו שעון, צריך למלא אותו כל 24 שעות. עכשיו יש בטריה, זמן. בקודם היה כולם משמשים שעון כזה, שמלאים אותו כל 24 שעות. והנה, מלאו אותו בשער שבת, ובשבת עמד, נגמר 24 שעות, עמד השעון. האם מותר למלות אותו או אסור? יש פוסקים שאומרים שזה אסור, ושום מתקן מנה. זה מתקן, היה בקולקל, לא יכול לעובד, לא שווה כלום. שעון, אם הוא לא מדויק, זה לא שווה. אז שהוא ממלא אותו, הוא מפעיל אותו מחדש, זה מתקן מנה. אבל הגאון אביס אומר, אין בזה מתקן מנה. אבל הוא מודה, נוהגים להמיר, לא מלאים אותו. כך כותב בגאון יעבס, בספר שאלת יעבס. הגאון רבי שמעון גרינפילד, תלמידו של החתם סופר, אומר, מביא את הכלל של הרמב"ן. זה שעון יצא כבר מתחת ידו של האומן, וזה נעשה על דעת כל יחיד ויחיד, ומלא אותו כל פעם. יש איך מזה מתקן מנה. זה לא מתקן מנה, היה כלי, ונשאר כלי. כשהוא לא הולך, זה לא כלי, זה כלי. אלא שלא עושה את פעולתו, והוא מלא אותו ביד שלו ביום שבת, זה לא מתקן כלי. כך כותב גאון פנים מאירות. אבל מה לעשות? כתוב שמנהגם להחמיר, לכן שבה תעשה. לומר לגוי שיתקן אותו, אפשר. כל דבר שיש מחלוקת, אם לישראל מותר, מחלוקת. אפילו לפסק הלכה שאסור, מותר את זה לגוי שיעשה את זה. עכשיו, זה כל זה, במה שנפסק לפעול, רוצה לחדש אותו, להפעיל אותו. אבל מדובר על שעון שהוא הולך, ממשיך ללכת.
אבל יודע, עוד שעה, שעתיים יפסיק. מקדים לפער המכה. לפני שיפסיק, הוא מלא אותו. ממשיך כל השבת. האם זה מותר או לא? כאן לא עושה שום פעולה חדשה. היה ממשיך, היה פועל, ממשיך לפעול. יש הגאון הודע ביהודה. כותב דעניין, יש איזה הלכה ביורה דעה. בשר, ששהה שלושה ימים, בלי מליחה, אסור לאכול אותו על ידי מליחה. צריך לצלס אותו, צלי. זה האש, יש לו כוח, אבל לעשות אותו, לבשל אותו על ידי מליחה כרגיל, אסור. למה? תיבש דמו בתוכו, המליחה. המלח לא יכול לפעול בו, להוציא את הדם כולו. וכשישים אותו בתוך הכלי, אז נפלט מהחום, נפלט הדם, ועושה את כל התבשיל. כך שנו הלכה, בהרדעה סימן סמכתת. נשאל, הנודע ביהודה, קצב, נשאל אצלו הרבה בשר, מה ששחטו בימי חמישי, שישי. יש לו, הוא מוכר בשר. עכשיו יש לו הרבה בשר, ולא יודע מה לעשות. אם השאיר את זה עד מחר, יעבו שלושה ימים, זה יהיה אסור, רק לצלי. מה, אם כל מי שיבוא לקראתו, אבל לא, אסור, רק צלי, מי יעשה את זה? צריך לבשל, צריך לאכול בני הבית. כמה הדין? בשולחן ערוך כתוב, אם אדם יש לו בשר כזה, עברו יומיים, לא שלושה ימים. לפני שלושה ימים, שרה אותו במים. אז לא נותן למים, לדם להתייבש. יכול למלוך מאותה שעה, שרה אותו במים, שלושה ימים. שלושה ימים, כל יום, עשים ארבע שעות. כן. אם שם אותו קצת במים, הרטיב אותו. הדם שבתוכו לא מתייבש. הכי נכון, מאותה שעה, שלושה ימים. עכשיו, זה הקצב, יש לו בשר. למכור, זה הפסד גדול. אף אחד לא יקנה בשביל צדי. לכן, הוא רוצה לשרות אותו. מה יעשה? אומר את העבודה, לא ראה שום מסור בדבר. אם היה כבר נסר, הוא רוצה לחדש אותו, זה מתקן מנה. אבל כאן, הוא לא מתקן שום דבר. ממשיך את ההתר שלו. הוא עדיין עבר 30 ימים. עבר ימיים וחצי. כן, אם יחכה עד מחר, הכל יהיה אסור. אבל עכשיו, באשר הוא שם, הוא מותר. רק יום שבת, לא בשנים. אבל הוא מצד עצמו מותר. אז לכן, הוא רוצה שימשיך את ההתר. מותר לשתות אותו במים כדי שיתרטב, ואז יכול לבוא שלושה ימים אחרי זה. כך אומר נדע ביהודה. גם ספר אוליה רבה כתב ככה. אם רוצה להחמיר, יביא גוי שיש. ישים אותו בתוך מים. כערה של מים, ישים את זה בתוכו. אבל לא חובה. הנה הגאונים האלה מתירים לחטא אלה, לישראל. עכשיו זה השעון שהוא פועל. הוא ממשיך פועל. הוא רוצה שלא יעשה אחר כך. והוא ממשיך אותו כדי שימשיך הפעולה שלו. זה דומה לבשר הזה. ממשיך לפי את ההתר שלו, זה מותר. לכן זה לא דומה, להפסיק לפעול, והוא מחדש את הפעולה שלו, זה יהיה מתקן. אבל כאן לא מתקן כלום. ככה, ממשיך הולך, ממשיך ללכת, מה יש בזה? לכן לא. ככה כתב ספר בניין העולם.
אחד מהגאונים האשכנזים, רבי יצחק חבר. כך כותב גם כן ספר הר הכרמל של איזה תשובות לפני 200 שנה. גם כן כותב את הטעם הזה, שזה מותר. עוד כמה אחרונים, פרי בגדים, כתב שמותר. שטבר עולם, לא מצחה בעיניו, ואסר. כתב שאסור. שטבר עולם, כך כותב כתב סופר, כתב גם כשאסור. באמת המנהג שלהם, ובשק המנהגם, לא מחייב אותנו. אנחנו רואים דברים של טעם, שזה מותר. למה עשה חמרה על עמרה? אפילו כשהוא הפסיק, יש פסקים שמתירים. נכון, נחמיר, מנהג נחמיר. אבל כשלא הפסיק, והוא עובד, למה תלת לסור, שמרת לסור? לכן מותר למנות אותו, ואין בזה שהוא מסור. הרב שלום השש, הרב שלום, כתב בספרו, ראית משתבר, הוא רב אחד, כתב שזה אסור. וכתבתי לו שזה לא כך. נכון, משתבר עולה פסק, זה בשביל אשכנזים. כל ההלכות של משתבר עולה, זה לא בשבילנו. זה מוצא מנהג שלהם, מוצא להחמיר, אז הוא מחמיר. אבל ההלכה זה מותר. לכן, מי יש לו שעון כזה, רוצה למלות אותו ביום שבת, כדי שימשיך חינוכו, זה מותר. יש שעון, לא צריך למלות אותו בידיים, אלא על זה תנועת היד. היה ככה יד, הוא מתמלא לבד. זה כל שכן שמותר. הוא פועל, הוא ממשיך. משיך את פעולתו, רק על ידי תמדת יד. ולא ממלא ולעשה שום דבר. זה פשיטה שזה מותר. יש ספר, אז לדבר הוא אוסר, אבל לא ככה לך. חומרות שאין להם טעם ולא ריח, אין להם יסוד להחמיר, סתם להחמיר. כל השמעת קול של שיר רבותינו אסרו. גזרה שמית כגל השיר. דנו, אדם יש לו כנור. הוא יודע לנגים בו. בא לנגים בו. אם המיתר לא מהודק, אז לא צריך שיהיה מנגינה טובה. כשזה מהודק יפה, נגיר על הכיפק. טום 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 טום. יהיה טוב טוב. לכן, אם מותר לנגן ביום שבת בכינור, פעמים יראה שהמיתר לא מדויק, לא מהודק, אז הוא רוצה להדק אותו, הוא אומן, עושה בסוף, יש, קורך אותו, מסדר אותו שיהיה מהודק. זה, קורך אותו וזה מהודק, זה אסור, מתקן מנה. לכן אסרו חכמים לנגן בכלי שיר, בכלל. למה קרוב הדבר שלא ימצא אותו כהוגן והוא יתקן אותו. אסרו משום מתקן מנה. אבל אסרו דרבנן. שמי יראה שלא מתוקן טוב ויתקן אותו. זה מדרבנן. לא עוד אלא, גזרו רבותינו. אין מספקים, אין מלחכנים, גזרה שמתחיל כדי שיר. אדם, יש לו שמחה, עומד, מרקד, לפני חתן, לפני כדה, מנגן, כל. גזרה שמייביא כדי שיר וינגן. בצד הוא מרקד, טוב, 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 אבל זה תמיד, זה הרקוד, הולך יחד עם כדי נגינה. כן, אם הוא יעמוד וירקד, גזרה שמי יביא כדי שיר. לא רק לרקד, לחות כפיים, אסור. מה מחיה? כשיש מנגינה, אז מחיים כפיים. בלי מנגינה,
יודע ככה. התינוקות עושים ככה. האנשים, בשביל מחיא כפיים, יש שום דבר. גם זה גזרה שמתקן כנשיר. מספקים, מטפחים, מרקדים, גזרה שמייעשה כנשיר. הגמרא בערובין, קוף בית, אומרת, לא גזרו אלא על כנשיר. השמעת קול של שיר, אבל השמעת קול בלי שיר מותר. חוץ מזה, זה רקד ויתפח ביד, זה מה שאומר. שם הגזרה שמתקן. תוספות אומרים, בזמננו מותר לספק ידיים, למעוד כפיים. למה? לא בקיים לעשות כדי שיר. פרשו, בזמנם היו אומנים כל כך, היו חולים, זה כזה ככה, כאלי, הוא לא כדי שיר. תסתכל אותו, עושה את הבעיה שלו. זה היה גזרה שמייד זה כדי שיר. היום לא אומנים כזה. כל אחד דהי לעשות כדי שיר, זה לא מסוי. ככה שבו את הסבות. לכן על זה מסומכים מאחינו אשכנזים, סומכים על התוספות. ואומרים שמותר לרקד מה רק ערכים עושים מחול אחרי התפילה. עלו יחד, ישרים. זה לא כשמו מרקדים. מרקד מגביה את רגל מהארץ. זה מרקד. אבל כאן הולכים בחול, הולכים. זה לא מרחים את הרגיל, עד אין בזה אסור. זה לא אסור. יש בכותל המערבי, אחרי שמתפללים, ככה כל אחד, אחד ואין חברו, הולכים מסתובבים. היי היי, שרים. זה לא אסור. למה לא אסור? בפני שלא מגביהים רגליהם. כל מרקד, בגבי הרגליים, זה יותר לקודים של אנשים רקדנים בגבי הרגליים, אבל זה הולך, הולכים, הולכים במחול, זה אמזה אסור. מרן בבית יוסף הביא ספר האגור. ספר האגור אומר, לא רק כדי שיר אסור, אלא לשמוע קול מיוחד, להשמיע קול, גם כן אסור. מה למשל? יש על הדרך, יש סמים, רחוק קצת, יש חצר, קודם כך היה. סמים על הדרך של החצר, זה כמו יד ברזל, ולופק עליה על הדלת, כדי שמיעו אלה שבאים, סביב הבית, באים פותחים לו. הוא אומר, זה אסור ביום שבת. למה? זה מיוחד. כיוון שזה מיוחד, אפילו זה לא כל מגינה. זה כל תח, ששמעו. בכל זאת, זה אסור. ושולחן ערוך, השמיט את זה. כתבו כל הפוסקים, שמרן לא מצחם בעיניו הגזרה הזאת. סוף סוף זה לא כדי שיר, ששמעו אותו. אז זה כדי שיר, זה לא כדי שיר. לכן דעתו של מרן להתיר. לכן מקומות כאלה שהחצר רחוק מהבית. אנשים נמצאים בבית, רוצים ששמעו אותו, הדופק בידית הברזל הזאת, על הדלת, שומעים, באים פותחים לו. זה מותר. אנחנו קבלנו הוראות מרן, מרן סבור שזה מותר. הרבה החמיר למה שזה מיוחד לדבר הזה. אבל מרן לא אכפת לו, מיוחד או מיוחד. זה לא כושר מגינה, זה שיר, זה לא שיר. לכן בזה אסור. ככה רגע. נחלק הוא אחרונים של דורנו. אדם שיש לו גרמופון,
גרמפון. שמים איזה לוח גרמפון, ומפעילים אותו, מתחיל לנגן. האם זה מותר בשבת? אסור. כולם עודים שנקל לשיר, זה אסור. אבל אם זה אסור, מדאורייתא או מדרבנן? דווקא מנה, אם אמר לגוש יעשה את זה. הוא לא עושה את זה. ישר יגידים, שבות, שבות, וכל בשפה מותר. יש חתן וקלה, עושים לשבוע. צריך שבעת המאה משתה. מביאים גוש שבקה בזה, מסדר את הלוח, גרמפון, מפעיל את הגרמפון. אם אתה אומר שזה מדרבנן, זה מותר. לפי מה שכתב הרמב"ן, אם יצא כלי מתחת ידי האומן, וכל יחיד ויחיד משתמש בו, מותר. אז גם זה, אין בזה איזשהו מתקן מנה מדאורייתא, רק מדרבנן. לכן, להביא גוי, שכן זה, בשביל שמחת חתן וכלה, מותר. והוא הדין, אדם כנר, יודע, נגע בכנור. ואמרנו שאסור, נגע בכלי שיר, מיום שבת. אבל יש בשכונה גוי, שהוא גם כנר, שיודע נגיד יפה. מותר להזמין גוי לביתם של חתן וכלה, כדי שישמעו מנגינה. למה שהם מותר להם לשמוע, מצווה לשמוע. לכן, כיוון שזה שיבוד שבות, כל אסור לנגן, גזרה שמית ככלי שיר. זה מדרבנן. כשהגוי עושה את זה, זה שיבוד שבות, לא שיבוד אחד. לכן, לצורך שמחה, שחתן וכלה מותר. יש לנו כלל, כל שבות שבות, אפילו על ידי ישראל מותר. אבל כאן זה אסור. רבותינו גזרו, השמעת כל ששיר, זה כל ששיר, לא תראו חכמים. וזה אין תקנה שישראל יעשה את זה. אבל למצוא גוי שיעשה את זה, כנר, שיודע לפעול לעשות, מותר. כדי לשמח אתה וכלה, שזה מצווה לשמח אתה וכלה. מי שהולך לשמח אתה וכלה, והוא עושה כל מיני תנועות שיצחקו, ישמעו, זה מצווה עושה. כל השמח אתה וכלה זוכה לתורה שניתנה מחמישה קולות. כל ששון, כל שמחה, כל חתן, כל כלה, כן, אם הוא משמח אותה בכלה, יש משמח בקולו, יש לו קול יעים, קול יפה, ושר שירים, לכוח אותה בכלה. יש, יודע, נגע בכינור, הוא מביא את הכינור שלו, ועושה דום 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 דום, והם שמחים, כן, זה משמח אותה בכלה. יש עשי מופעתו, משמח אותה בכלה. הנה, כמו הרב בניה, הוא איש חשוב כזה, הוא ילך אצל חתן וכלה. רק יראו אותו, כולם ישמחו, ילך, יראוני, וישמחו. כן, כמו זה, זה בהופעתו עצמה, זה בא, נמצא שמה, זה גורם להם שמחה. זה שמח חתן וכלה. אבל סתם אדם, לא זה, צריך לעשות את זה פעולה. הוא יודע לרקוד טוב כמו התימנים. תימנים יודעים לרקוד כמו שדים. טוב, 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 טוב. כן? אם רוקד לפניו זה ככה, משמח אותו. כן. יש, הוא יודע, יש לו קול נעים, שר לו שירים. זה משמח אותו וכלה. מצוותו גדולה מאוד. כל השמח אדם בכלה זוכה לתורה שניתנה חמישה קולות. מזמינים בן אדם לשבע ברכות, כזה,
ויושב, לומד תורה. לא חייב ללכת. אף הפי שבגמרא, פסחים, קוף ידגימל, כל שמזמנים אותו, יש עבדת מצווה, ולא הולך, מנדל השמיים. דבר קשה. זה כשהוא פנוי, אין לו שום עבודה. אבל אדם שיושב ולמד תורה, אין למעלה מהתורה. המשיך ללמוד תורה, בהתמדה. ולא ישים לב על הדבר הזה. ואחר כך יראה את החתן, יברך אותו ואומרו, אני מזצל, לא יכולתי לבוא. היה לי שיעור, לא יכולתי לבוא. כל דבר דבר, צריך לשקול אותו. הווה מחשב, הפסד מצווה, כדי קצר הרע. נאמר, דבר פרשת השבוע. פרשה קשה מאוד. מחייבה. מחייבה את הלב. 600,000 איש יצאו במצרים על מנת לבוא לישראל. כולם יצאו במדבר, כולם. לא נשאר מהם איש. כי אם כלב בן יפונה וישוע בן נון. כולם מתו במדבר. הבנים שלהם באו לישראל. תביאמו ותטעמו בנחלתך. תביאנו. למה תביאמו? זה רק בהם נבואה. תביאמו את הבנים. הם שכנים, כולם מתו במדבר. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, וצופה עתידות. יודע כל מה שיהיה, לא רק מה שהיה, אלא מה שיהיה. הוא אומר למשה רבנו, שלח לך אנשים. מה זה לך? שלח אנשים. שלח לך, לדעתך. אתה רוצה לשלוח, תשלח. אני לא אומר לך. למה יודע מה יצא מהדבר הזה. יצא דבר רע מאוד. גזרה קשה מאוד. לכן, לא רוצה להביע דעה, אבל הם באו ותגרבו לילי כולכם, לשעה אנשים לפנינו. לא רצו להאמין שזו ארץ זבת חלב לבש. חסרי אמונה, לצערנו הרב. ולכן, קודם כל נשלח אנשים. השאירו אותנו דבר. ויטב בעיניי הדבר. אומרת הגמרא, בעיניי ולא בעירו של מקום. אז הוא לא מצא בעיניו. אני אמרתי שאין לי דבנת דבש. למה אני צריכים ללכת לראות? ישר נכנס את הגמור. לא החרבית שצועת. לא בקשתי יפתח. החרבית לא תשעני. זה הכל בעד הקדוש ברוך הוא. איך הפיל להם זיחון ועוג. שני מחייה עם אורי. אני עושה אותו דבר עם המלאכים של קנען. הם לא מאמינים. רוצים לראות. אמרו במדרש, משל מה הדבר דומה? למלך ראה, הייתי, היה תאריח אצל שר אחד, וראה, יש לו בת יפיפייה. יפתו ארף את מראה. חזר הביתה, היה בנו, היינו בן בחור. אמר לו, בני, ראיתי לך איזה בחורה נאה מאוד. אתה מסכים? תרשה לי, אני אעשה תנאים. לא, קודם אני רוצה לראות אותה. מה, אתה לא מאמין בי? אני קודם רוצה לראות אותה. טוב, אני נשמע לך, שראה לך אותה. אבל לא תקח אותה. אני אתן אותה לאחיך. כשלא אמנת בי, לא אתן לך. אתן לו. כך גם כן. הקדוש ברוך הוא נשמע שיביא להם זבת חלב ודבש. והם לא ממאנים. עד שילכו, ירגלו, יפרו את הארץ. על זה כעס עליהם הקדוש ברוך הוא. ויכתב בעיניי ולא בעינו של מקום. גם פה, שלח לך
לדעתך, אני לא אומר לך לשלח. אתה רוצה לשלוח, תשלח. אתה לא רשות. אתה לא את הרשות. אבל הוא, שתבע שמו, ראה משל הבן, שלא מצח עם בן, הקודש ברוך הוא. השאלה נשאלת, כיוון שהקודש ברוך הוא יודע שסם זה, זו תוצאות לא טובות. למה לא מנע בעד דבר? אני אומר, שלא, לא תשמע להם. לא תשלח. תכנסו, אני אעשה לכם נסים. וגמרנו. היו לא נסים. לא הייתה גזרה הזאת. במדבר הזה יתמו ושם ימותו. למה זה ככה? באמת, בכל דבר רע, אין דבר רע יורד מהשמיים. יש בו דבר טוב. יש כאן דבר מיוחד. מה? בואו נחשוב. כמה זמן ישבו באותו הזמן עם משה רבנו? כמה הספיקו לשבת? קבלו את התורה, חג שבועות, שישה בניסן, בסיוון. הוא ישב בקדוש ברוך הוא 40 יום עד שהביא את הלוחות. ירד למטה, עובדים את העגל. עזבו את העגל. הוא ירד, הוא עלה שישה בסיוון, ירד 17 בתמוז. באותו היום עשו את העגל. רק ככה משה רבנו, ויהי הרב משה, וישליך מידיו הלוחות, וישבר אותם לחיים להר. אין לוחות. אחרי יום אחד, אבל יעני, לקדוש ברוך הוא, אולי יכפרך, יכפרה באחד הדרכים. מחר הוא עומד, ואת נפל לפני השם, כבראשונה, 40 יום, 40 לילה, כי אמר השם נשמיד אתכם. עומד לפני כזה, הוא מתחנן. 40 יום, כל זה תפילות. אחרי 40 יום, אמר הקדוש ברוך הוא, פסול לך שני לחות אבנים כראשונים, ועלה אליי הערה. נותן לך, חבל לחות, כמו בראשונים. ככה עשה. ירד, ב-29 לחודש אב, ערב חודש אלול. ישב שמה וכתב את הטבעת עוד פעם, וירד יום הכיפורים. 40 יום. מערב חודש אלול עד יום הכיפורים 40 יום. מתי פגש אותם? ירד ביום הכיפורים, וסלח לו עם הקדוש ברוך הוא. שלחתי כדבריך, ואני קובע היום הזה יום סליחה לדורות. ירד משה רבנו למחרת. נפגש איתם. אבל אז צבא אותו הקדוש ברוך הוא. כיוון שהם יש להם הרבה זהב ועשו מזה את העגל. במקום זה שיתכפר להם, שיעשו משכן לשחטים בתוכם. ועשו, הביאו את הזהב, את הכסף שלהם, וכך היה. הביאו זהב וכסף, וחילו לו. אמר להם משה רבנו, כפרה שלכם, תעשו משכן. עבדו במשכן. אומר המדרש, שלושה חודשים. תשרי חשבן כסלו, שלושה חודשים. עד שגמרו את כל מלאכת המשכן. אחרי שלושה חודשים, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לא תקים את המשכן עד יום ראש חודש ניסן. וכך היה. כן, בינתיים היה קצת חופש. אחרי את המשכן, סוף כסלו, טבת, שבט, אדר, היה שלושה חודשים, ישבו למדו תורה אצל משה רבנו. למדו תורה, למדו כיתה א', עבור כיתה א', בראש חודש ניסן, התחילו חנוכת הבית, בשמחה וששון, כולם שמחים, זה חופש. אחרי חודש ניסן, התחילו בחזרה ללמוד תורה אצל משה רבנו.
אייר וסיוון. מתי שלחתם לגנים? 29 בסיוון. כן, אייר וסיוון למדו. כמה למדו בסך הכל? 5 חודשים. לא גמרו כיתה א', אבל הקדוש ברוך הוא, אני יותם לארץ. כל אחד, זה פונה לכרמו, זה לשדהו, זה לעזים שלו. כל אחד יעשה איזה דבר. מספיקו ללמוד, מספיקו. אפילו שנה לא היה להם. כן, לא חבל, יכנסו, ישכחו את התורה. כל מה ששלחתי למד משה רבנו, הכל ישכחו. נשכח כל הצבא. לכן אמר כזכו, אני אעמוד מנגד. לא אפריע להם. וגלוי וידוע לפניו, שישתבו בתוך המדבר עוד 40 שנה. 40 שנה ישבו את עצלו של משה רבנו. ושב את מלך אותם תורה. כל הזמן נמד תורה. 40 שנה נמדו תורה. אי תלמיד יכול לעמוד על דעת רבו אחרי 40 שנה. ואז נביאו כל הזמן תורה. היה בהם כבר ענועית. כבר חזקו בתורה. כן היה זה לטובתם. על ידי כך, נכון שאלה שבאותו הדור הלכו. הלכו משם. במדבר הזה יתמו שם הם מותו. אבל הבנים שלהם, כל מישהו בתחת 20 שנה, 19, 18, כולם הלכו ימים. וישבו 40 שנה האלה, למדו תורה אצל משה רבנו. ומה היה להם? אין תרדש הפרנסה, אין שום דבר. קודם בבוקר, המן, על יד הפרח ביתו העולו. כן? אין להם דאגה של הפרנסה. יש להם מן. יש להם באר מים, באר מהחיים של מרים. איזה בריאה, באר, איזה טעם. הכל דבש. וטעמו, יתפחי זה דבש. מה זה קוקה קולה? מה זה טמפו? זה מים של מרים, איזה טעם שהיה בו. רבנו הארי אומר, הבאר של מרים, היה בו סגולות של רפואה. כל מה ששותה נהיה בריא. יש לו מחלה, כואב לו הבטן, כואב לו הדם. ישתה כוס מים של מרים, חלאס, בריא. זה שום דבר. אישה, יש לה ילדים. ילדים 40 שנה, 600,000. לא מעט. איזה טיפת חלב? יש עוד טיפת חלב? היה שם בית חולים? לא היה. איך? איך אכלו? 600,000, 40 שנה? אין, לא חולים ולא מחלה, איך זה? אלא היו. היה מחלות. אבל התרופה פשוטה. כל אחד כואב לו הבטן, כואב לו הראש, תביאו לי כוס מים של מרים, שותה אותו, חלאס, הלך, לא כואב לשום דבר. לא צריך דוקטור, הוא בעצמו דוקטור, לוקח מים, שותה אותו, וגמרנו. איזה חיים היה להם, חיי גן עדן. היום כמה צרות, צרורות, יש מטפאים, יש להם מטפאים, ואם מטפאים, צריך ניתוח, יבוא רופא, יחתך לו את הבטן, יוציא לו מה יוציא לו. שמע, אין, לא ניתוח ולא בטיח. מה, יש לו בעלה בכאב, יש לו בריאות, שותה כוס מים, שתות מים, חלט. שהכל נהיה בדברו, צריך מחר בריא. ישלח דברו וירפאים. איזה... מעלה ידיים, 40 שנה. גם, חוץ מזה, אדם לומד תורה. לומד. נכון שהוא, יש לו איזה קנון טוב, כמה דברים שוכח. אפילו שהוא
זיכרון טוב יש לו. כמה דברים שוכח. לא זוכר את הכל. פעם 40 שנה ישבו למדו תורה שבעל פה עם משה רבנו. לא שכחו? לא. למה לא שכחו? תראו, מספר הרב רבנו הארי. הוא היה בספרד, קודם היה בקהיר, מצרים. אחר כך בא לצפת, סוף ימיו. עליו שלום רבנו הארי, חי 38 שנה. לא אריך ימים. גיל 36, בא לצפת. היה שם הרב המקובל בחיים ויטל. היה לו מחלקה של מקובלים. יושב ולמד אותם. שמע רב אשכנזי אחד, מקובל, רבנו יצחק נוריה, בא לצפת. מה אכפת לי? מה שכן. הוא ילך, הוא בטוסו ואני רוצה. כן. אתה רוצה להכניע את עצמו. מה אני? מה, גם לי יש תלמידים, יש לומדים כך. עד הגיע יום אחד, לומד בזוהר הקדוש, לא מבין. דברים עמוקים, לא יכול להבין. כמה שטרח להבין, לא יבין. עשה תענית. עשה תענית. בלילה בא בחלום. מה אתה עושה תענית? לך תרבי יצחק, הוא יסביר לך. למחר הבוקר, הוא נשאר בתענית. והלך אצל רבנו יצחק לוריה, רבנו הארי. טוב, אבל לא, אתה באת בשביל מקום פלמוני בזוהר, בוא אני אסביר לך. תחיל להסביר לו. פירוש ועוד פירוש ועוד פירוש. שישה פירושים פירש לו. אמר לו, אלה השישה כנגד ששת ימי המעשה. יש פירוש אחד טוב בכולם. הוא כנגד יום השבת. ואתה לא ראוי שאני אגיד לך. וואי, יש עוד פירוש יפה ולא יגיד לי. הלך לבית שלו בצער גדול. אפילו שפירש לו, אבל יש פירוש שאותו מכולם. היה בצער גדול. המשיך את התענית שלו. בואו בלילה בחלום. מה אתה מתענה? לך אצלו. הוא רוצה לסחוב אותך. תלך, תבקש אותו שיאמר לך, הוא יאמר לך. ככה היה. הלך אליך מחר, צחק. ואתה עושה פירוש השבעי, פה עזבי לך. אז בלו, יצא משם, מדקק את הצבעה שלו. איזה דברים. מתוקים, מדבש, ונפי צופים. אמר, בואו ללמוד יחד. התחילו ללמוד יחד. התחיל להסביר לו, רבנו הארי, כל המערכות של השמיים. הכל גלוי לו, כמו שהוא יושבים לפניו. הוא רואה את הכל. ואומר לו, מסביר לו, למחר, אומר לו, תשמע חביבי, לא הרבה זמן אני יכול לשבת איתך, מעט זמן. לכן תשים לב, תזכור את כל הדברים. טוב, בא מחר, נו, נחזור, מה אמרנו אתמול? כמה דברים שכח. שכחתי. במקום להמשיך הלאה, אני צריך לחזור לך, מה אמרנו אתמול? זה לא טוב. ומה עשה? אני בשר ודם. שכחתי. כל הפרטים, פרטי פרטים, לא יכולתי לזכור. אבל בואי איתי. לקח אותו לים כנרת. ים כנרת, יש שם רסודות, סירות כאלה. ועמדים שם, יש אנשים אוהבים לטייל. כן? בא, אמר לו, בוא נרד לאונייה הזאת. אמר לו, רב חובל, כמה אתה רוצה כסף? יטייל אותנו שעתיים. אוקיי? תודה, תראה כסף? בוא, יאללה, תוריד אותנו. תלך אותה. הוא הולך, מסייר, ורבנו הארי מסתכל.
ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה. מה מסתכל? ורחוק רואה, עולה כמו מעיין נובע. אמר לו רב החובל, נהג, קח אותנו למקום הזה, הביאו אותו. לקח קוט אחד, שם אותו שמה, מלא אותו מים. אמר לו, רחיים, זה מים של מרים, תשתה. שתה קוט אחד של מים. ובוריק כסכה שלו, נהיה מגנית. מה אומר לו? יש הוכיח, גברנו, זוכר את זה. אמר לו, עכשיו בוא נלמוד. למד, בלבד אותו למעלה למעלה. זה שאתה כוס אחד של מים, ושאר המים היה, מותה ב-60, הכל היה מים רגילים. ושל כוס אחד, הבוריק הסגר שלו. שם לא ילם, רק מים של מרים. לכן, תאר לך איזה זכרון היה להם. ושאם יצא משה רבנו, לא שוכחים דבר. שומעים הכל, מגנית, בתוך הראש שלהם. לא שוכחים כלל. מחר עושים לחזור, חוזרים, כמו עכשיו למדו את זה. 40 שנה ככה. גאונים נהיו אחרי 40 שנה. ללמוד תורה אצל משה רבנו, רבי טרפון אומר, רבי אלעזר אומר, הכל הלכה למשה בסיני, חד וחלק. יצאו משם, אחות ישראל, גאונים, כולם גאונים, יודעים הכל ועל פה. כזה הטוב שיצא בכוח הגזרה הזאת, ש-40 שנה ישבו במדבר ולמדו תורה. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, הכל גלוי לפניו, הוא יודע עתידות, שכך יהיה. היה כדאי הדבר שכל אלה, הדור החדש, עד 20 שנה, כל אלה יהיו גדולי עולם, נכנסו לארץ, אחרי שהם מלאים תורה, מלאים כל טוב. כי היה הדבר, נכון צער, מצד אחד, והדבר הזה יתאמו, שם ימותו. אבל האדם הוא מחירי, הם אשמים. כבר נשיא נפלאות, עשרים הקדוש ברוך הוא. והם אומרים, הלוואי שהיינו מתים במדבר. למה השם מלאים אותנו? לדפור בחרב. חרב. הנה, מנחם בגוג ומגוג. גוג, עוג מלך הבשן, היה גבור גדול. זה אותו דבר, סיחון. וכולם נפלו כמו זבובים, לזבדיהם. קדוש ברוך הוא השתבח שמו, כל יכול. והם אשמים היו. והם בכו, בכו, ותשא עינת כאלוהיו. והבכו העם בלילה ההוא. מה ללילה ההוא? לתשעה באב היה. למה לתשעה באב? הלוא הם הלכו לנגן את הארץ ב-29 מחודש סיוון. נשאר בסיוון שני ימים. תמוז כולו. תמוז 30 יום. ושמונה ימים מחודש אב. סך הכל 40 יום. הם הגיעו ערב שעה באב, יום חית באב. וכשאמרו להם את התוצאות, ותשא עינת חולם, ויקהו העם הלילה ההוא. איזה לילה? לתשעה באב. מה אתם בוכים? אני לא מביא אתכם אל ישראל, ואתם בוכים? אני אקבע לכם הלילה הזה בחיי הדורות. לתשעה באב. זה הצרות של דנה. אבל כמו שאמרנו, בכוח כל הגזרה הזאת, ישראל סגלו להם באותו הזמן, וישבו בטלים, ישבו למדו תורה, בצלו חימדתי וישבתי,
ופריו מתוק לחכי. איזה דברים יפים שמשה רבינו אומר לנו, משמיע לנו. בלי מחלוקות, בלי שום דבר. הכל חד וחלק. היה כדאי הדבר הזה. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא לטובה, כמעטו לטובה. אחר כך נסעו לארץ, ויש שם עתניאל מקנז, איש חכם מאוד. היה לו ישיבה, ישבו לפלפל, שלחו כמה הלכות בזמן אבלו של משה רבנו. נפטר משה רבנו, 30 יום בכו עליו. לא למדו תורה, שכחו הרבה הלכות. מה זה עתניאל בן הקנז? חריף, כמו רבי יותן אייפשיץ. ישב, טוב, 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 טוב. להחזיר כל ההלכות. כל אדם שנשתכחו, כן? זה מאיפה בא? בכוח שנתן להם, קדוש ברוך הוא, חוכמה, בינה ודעת. על ידי ככה החזירו, החזירו עטרה ליושנה. כך השם יתברך יזכה אותנו, לראות שהתורה תפשט בכל העולם ומלאה הארץ, נהיה את אדוני כמים נהיה וחסים. מענה בקשה אומר, כל צעיר שנאמר, מה עשת כה? יגדיל תורה וידיר. מי שברך אבותינו, קדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך וישמור וייצור ויעזור כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, כל אלה שנמצאים כאן, וכל אלה ששמעו את השיעור דרך הרדיו, או דרך הלוויין, מלכה דיען, מה יברך אתכון, יזכה אתכון. שמה בקוסר התכון. פלוס כשקד שנאו עליכם, אתה מנחים, אהבה ואהבה, שלום ורעות. אדוני אלי אבותיכם, יוסיף עליכם ככם אלף פעמים. אני אלך אתכם, כאשר דמי לכם, וכן יהיה רצון, ונאמר אמן. רבותיי, לגרעי המצב, של הגזרות קשות ורעות שגורמים עלינו, אויבינו ושונאינו, צריכים לעשות סליחות. בערב חודש תמוז, יום חמישי בערב, פה יהיו גם כסף סליחות, צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, שיפיר עשת אויבינו, יחקד מחשבותם, ישיב להם גמולם בראשם, עוץ ועשה ותופר. דברו דבר ולא יקום, כי עמנו אל, אמר לה הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, שפוך עליהם זעמיך, מערון הפכה יסירם, תדוף באב ותשמידם, ותחל שמי אדוני, ותחלם, תשמיעם, תשפילם, ותבלם, מרב ימינו, אתה אלוהים, תורידן ואיר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחסו ימים, ואני אבטח בך. זאת אומרת, נשיא ונפלאות, כמו שעשה לאבותינו, יקה בנו כל שכתוב, כי לא תשכח בפי זרעו, נזכה ללמוד למד, שמה ולעשות. ומלאה הארץ, נעה את אדוני, כמים ליה וחסים, זכו לשנים רבות,
не может работать.